שלום עליכם, הערה מתוקה של השפת אמת לפורים. כתוב בפסוק לעשות אותם ימים ושתה ושמחה. הפשט הוא, זה ימים שמחויבים לעשות בהם מצוות. אומר השפת אמת, מה זה לעשות אותם ימים ושמחה? כביכול, העשייה היא זאת שיוצרת את ימי משתה ושמחה. כלומר, יש מציאות. אולי גם סיפרו לנו שיש פה איזושהי קדושה, אולי גם מגלים לנו שיש פה איזשהו סוד טמון. אבל פורים מיוחד בזה שיש לנו תפקיד. התפקיד הוא להוציא אל הפועל את הסודות הגנוזים. התפקיד הוא להראות שזה אכן ישנו. לא רק שהוא ישנו, אלא תפקידנו לעשות את זה. ואומר השפת אמת, השלט הפרש ממתת, ממשיך ואומר, זה אולי הסיבה למה הסעודה לא יכולה לקרות בלילה. מי שעשה משתה ושמחה בלילה, לא יצא ידי חובתו. כי ההבדל הוא שבלילה נכון, בלילה הדברים קיימים, הם ישנם, אבל לא רואים אותם, לא מרגישים אותם. כל עניינם של ימי הפורים, להעביר את הדברים מרמת הקיים, מרמת המציאותי, מרמת הדבר שהוא בתשתית של המציאות, לדבר שאנחנו מסוגלים לתקשר ולחבר אותו. לדבר שאנחנו מסוגלים לחיות איתו, ולחיות אותו. והדבר הזה כמובן הולך לשלב הבא, להדור קיבלו בימי אחשוורוש. עם ישראל קיבל את התורה. זה נהיה חלק מהדנ"א של התורה, מאז מתן תורה, ועד ימי אחשוורוש. נכון, זה אורח החיים היהודי, זה החובה היהודית. אבל מה הופך את זה לתשוקה היהודית? מה הופך את זה לדבר שאנחנו עושים אותו, כי אנחנו שמחים בו, שאנחנו מחוברים אליו בכל רמה חברנו? זה הלעשות אותם ימי משתה ושמחה. זה העשייה הזאת שאומרת, אנחנו בתוך הדבר, אנחנו בוחרים בו ושמחים בו. ההתפרצות הגדולה הזאת, החיים השלמים שקורים בשעות הללו של פורים, זה בדיוק הביטוי של הדבר הזה. זה לא רק לחיות בעולם, לא רק להיות מסובר סביבו, אלא לבחור בו ולהיות מודע אליו. והדבר הזה כנראה גם מסביר הקשרים הלכתיים. למה אנחנו לא מברכים ברכה לפני סעודת פורים? למה אנחנו לא מברכים את השחיינו על סעודת פורים? או על משלוח מנות, או על מתנות לאביונים? אז מסבירים חלק מהפוסקים שזה בגלל שהפעולות האלה לא ניכרות כמצווה. אנחנו צריכים לעשות פעולות שניכרות כמצווה, שהם אלה שמצביעות מה עומד פה לפנינו. ולכן דווקא קריאת המגילה, שהיא המעשה המצוותי, היא הסיפור, היא לבוא להגיד מה היה פה. היא לבוא להתבונן, לחשוב ולהכיר מה קורה פה. כי לא מספיק רק לחיות בתוך ימי הפורים, צריך להבין את ימי הפורים. צריך לעשות אותם, לחיות אותם, להיות מחובר אליהם. זה כל עניינו של פורים. אולי לכן אנחנו צריכים לאבד את השכל. אולי לכן אנחנו גם צריכים לאבד את הדעת. כי כל עוד אתה רק חושב, אתה רק עושה. אתה רק מתפקד מלמעלה. אנחנו צריכים, מה שנקרא, לקפוץ ראש פנימה. קפיצת הראש פנימה היא דווקא בעיבוד השכל, דווקא בהתלהטות הרגשות של פורים, שהיא היכולת שלנו לעשות את הדבר, ולהיות עשוי בתוכו טוב טוב. פורים שמח.